זה לא צריך להיות עמוס מדי, ועשיתם את זה מצוין, כי גם בפה זה חשוב שזה לא יהיה פה מלא עם סולסול. אחרי שעשיתם את זה, תהפכו, נהיה ככה. לא, זה בסדר גמור. אז אתה לוקח את זה, ואתה עושה את זה אחרי החיתוך. ותראה איזה יופי של סושי, תסתכל. מאוד מאוד סטני. לגמרי. לא, זה פשוט לא... אני רגיל לחתוך קצר.